מהרגע הראשון ששמתי את הפיקו 4 על הראש, אני ידעתי, זהו הנבחר. משקפי המציאות המדומה הראשונות שיהיו מסוגלות לקחת את מקומו המכובד של הקווסט 2 אחרי 3 שנים, ולהפוך להיות משקפי ה-VR הראשיות שלי לשימוש יומיומי, עם העדשות המדהימות, המסך החד, האיזון המושלם, והעיצוב היפהפה והדק שלו, ועוד כל כך הרבה דברים מדהימים. האם לדעתי כדאי לכם לקנות את המוצר המדהים הזה לעצמכם? לא ממש. סתם, אל תדאגו, התשובה לא כזאת פשוטה. המכשיר הזה מדהים, אל תבינו אותי לא נכון, אבל הוא פשוט לא מתאים לכל אחד. ובסרטון הזה, אני אספר לכם על החוויה שלי עם הפיקו 4 בשבועות האחרונים, ולאיזה אנשים לדעתי הוא מתאים. וכל זה יקרה אחרי האינטרו. אז נתחיל בדבר הראשון, שזה המחיר של הפיקו 4, ומה תקבלו בקופסה. אני קניתי את שלי ביד שנייה, אז לצערי אין באפשרותי לעשות לכם סרטון אנבוקסינג מקצועי, אבל אל דאגה, יש לי רעיון. חכו פה שנייה. איך לגנוב קליפים מיוטיוברים אחרים. אז בקופסה של הפיקו 4, אתם תקבלו את המשקף עצמו, 2 שלטים, ריפוד לפנים, חתיכת פלסטיק שנועדה להרחיק את הפיקו מהפרצוף בשביל לפנות מקום למשקפי ראייה, כיסוי לאף בשביל למנוע מאור להיכנס פנימה, 4 בטריות, וכמובן, מטען וכבל טייפ C, וכל זה מסתכם במחיר של $430. האם זה שווה את המחיר הזה? לזה עוד נגיע בהמשך. אבל עכשיו נעבור לנושא הבא שלנו, וזה לדעתי בין הנושאים החשובים ביותר במשקפי מציאות מדומה, וזה הנוחות, העיצוב ואיכות הבנייה של הפיקו 4. לדעתי העיצוב של הפיקו 4 פשוט יפהפה, וזה בטוח המשקף היפה ביותר שנמצא ברשותי. אז גם אם בסופו של דבר הוא סתם יושב אצלכם על המדף ויעלה אבק, לפחות זה יראה יפה עליו, גם איכות הבנייה של המשקף מרגישה מעולה. הכל פשוט מרגיש עמיד ואיכותי. ממש מרגיש כמו מוצר פרימיום, ולא כמו עוד איזה מוצר סיני רגיל באלי אקספרס עם פלסטיק זול ומתקלף. וגם איכות השלטים באותו רמה גבוהה של המשקף עצמו, הם מרגישים עמידים, איכותיים ונוחים להחזקה, ולדעתי העיצוב שלהם ממש חכם, אבל ניכנס לזה יותר לעומק בקרוב. ולפני שנעבור לדבר הבא, האם יש לכם שאלות נוספות לגבי הנושא? סורה, היכן נמצא חלק על הנוחות של המשקף, ואיך הוא יושב על הראש? וואו, אני כמעט שכחתי מהחלק הכל כך חשוב הזה. לצערי, אין באפשרותי להגיד לכם במדויק מחוויה אישית שלי, איך הפיקו 4 מרגיש על הפרצוף ישירות מהקופסה, כי כמו שציינתי קודם, אני קניתי אותו ביד שנייה ולא קיבלתי איתו את כיסוי הפנים המקורי. אבל כמובן שאני לא אשאיר אתכם בערפל בנושא הזה. ראיתי לפחות 15 ביקורות של יוטיוברים אחרים על הפיקו 4, בשביל שגם על הנושא הזה אני אוכל לספר לכם. פשוט לא מחוויה אישית שלי. אז לגבי כיסוי הפנים שמגיע עם הפיקו, רוב האנשים אומרים שהוא לא הכי נוח, ובנוסף לזה דולף טיפה אור מהצדדים. אבל במיוחד בשביל זה יש תחליפים שאתם יכולים לקנות, כמו לדוגמה כיסוי הפנים החלופי שאני קיבלתי עם הפיקו מחברת AMVR, ועם זה הפיקו באמת מרגיש מעולה על הפנים, ולעומת הקווסט 2, פה אתם באמת מקבלים רצועה טובה ונוחה ישירות מהקופסה, ולמרות שיש אפשרות לשדרג אותה, לפחות בשבילי, לדעתי בכלל אין צורך והיא מושלמת כמו שהיא. מתאים ממש כמו כפפה על הראש. אבל הדבר החשוב ביותר שבאמת הופך את זה למשמעותית יותר נוח מכל VR אחר שניסיתי עד היום, זה האיזון והגודל של המשקף עצמו. המשקף דק, ממש דק. רק בשביל פרספקטיבה, זה הפיקו 4 ליד הקווסט 2. החלק הקדמי, ללא הרצועה, שוקל רק 295 גרם, ומה שהופך את זה לאפילו יותר טוב, זה ההחלטה המדהימה של פיקו לשים את הסוללה מאחורה ברצועה, מה שאומר שלא כל המשקל נמצא על הפרצוף, ויש גם משקל מהצד השני שפשוט גורם להכל להיות כל כך הרבה יותר נוח ומאוזן על הראש, ובזכות זה תרגישו הרבה פחות לחץ על הפנים. ועכשיו, הגיע הזמן לעבור לחלק שכולכם חיכיתם לו. כנראה,
לפחות חלק מכם, ותקווה שאתם עדיין בסרטון בשלב הזה כמובן. וזה, מה נמצא מאחורי שריון הפלסטיק היפהפה הזה? ומה המחשב החללי הזה Spatial computing. מסוגל לעשות? לפיקו 4 יש 4 מצלמות המשמשות לאיתור מיקום המשקף במרחב, ולאיתור השלטים, ואפילו איתור ידיים. בנוסף לזה, יש מצלמה אחת נוספת באמצע, שיש לה שימוש מאוד מיוחד. זאת היא מצלמת RGB, שתאפשר לכם לראות את העולם סביבכם בצבע דרך המשקף, כאשר אתם רוצים שנייה לעשות משהו במציאות, בלי הצורך להוריד אותו, ואפילו לפתוח מסכים, ולשחק משחקים שממש יתלבשו על המרחב הפיזי שלכם דרך המצלמה הזאת. וזאת בהחלט חוויה מדהימה. ולמרות שחסר טיפה עומק, ודברים קרובים עלולים להיראות טיפה יותר גדולים ממה שהם באמת, זה עדיין מרגיש מעולה. וכמה שיש לכם תאורה יותר טובה בחדר, ככה זה ייראה טוב יותר. ואפילו אם תתמקדו מספיק טוב, תוכלו לראות את מסך הטלפון או המחשב האמיתיים שלכם דרך המצלמה, שזה שימש אותי הרבה במצבים שבהם קיבלתי הודעה בזמן משחק, אבל לא היה לי כוח להוריד את הפיקו. פשוט הסתכלתי על הטלפון דרך המצלמה וזהו. מהצד השני של הפיקו יש לכם את החלק החשוב ביותר במשקפי VR, וזה העדשות. ללא עדשות, הדבר היחיד שתוכלו לעשות עם משקפי VR זה להשתמש בהם בתור משקולת נייר, ופה הפיקו בהחלט לא מאכזב. יש לו זוג עדשות מעולות מסוג פנקייק. לא פנקייק מהסוג הזה, פנקייק מהסוג הזה. עכשיו, אני לא אכנס פה למדע שמאחוריהם, אבל היתרונות בעדשות מהסוג הזה זה שהן יותר רחבות, יותר קלות, והרבה יותר דקות מעדשות רגילות במשקפי VR אחרים, מה שמאפשר לפיקו להיות כל כך קטן ודק, והן בהחלט מרגישות עבורי יותר טובות מרוב העדשות במשקפי ה-VR האחרים שניסיתי עד עכשיו. ובנוסף לכל זה, פיקו החליטו להוסיף לעדשות פיצ'ר נוסף, שלדעתי הוא די מיותר בסופו של דבר, אבל עדיין זה מגניב שהוא קיים, וזה תזוזה מכנית של העדשות. פה לא יהיה לכם את הצורך להוריד את ה-VR ולהזיז את העדשות ידנית לפי המרחק בין העיניים שלכם. בפיקו יש לכם את האפשרות להגדיר את המרחק בין העיניים שלכם בתוך המשקף, ואז העדשות יזוזו לבד בצורה אוטומטית למיקום שהגדרתם. ולמרות שבמשקף כתוב שהמרחקים שהעדשות תומכות בהם זה בין 72 ל-62 IPD, אם תלחצו על כפתור האזהרה תוכלו לקרב את העדשות עד למרחק של 58 אפילו, אבל בסיכון שהם ימחצו לכם טיפה את האף. לי לדוגמה, יש IPD בגודל 59, וזה לפעמים באמת טיפה מפריע כאשר העדשות לוחצות לי על האף. אבל לרוב, זה לא כזה בעיה, ורק אנשים עם IPD כזה נמוך עלולים לחוות את זה. מאחורי העדשות, אתם תמצאו שתי מסכי LCD ברזולוציה גבוהה של 2160 על 2160 לכל עין, עם קצב רענון של 90 הרץ, ושדה ראייה בין 104 מעלות ל-102, לפי בדיקה שלי. והמסך הזה בהחלט נראה ממש חד וחלק, בעיקר בשילוב עם עדשות הפנקייק של המכשיר. אבל הבעיה היא שלא כל המשחקים והאפליקציות מנצלים בצורה טובה את הבוסט הזה ברזולוציה. אבל במקומות שכן מנצלים את זה כמו שצריך, זה נראה ממש טוב. וכמובן, עמוק מאחורי כל המצלמות, העדשות והמסכים, נמצא דבר שמאפשר להכל לעבוד ביחד בתור מכשיר עצמאי, שלא דורש חיבור למחשב, ויכול לעבוד לבד כמו טלפון או קונסולה, וזה מעבד הסנאפדרגון XR2. כן, בדיוק אותו אחד שנמצא בקווסט 2, רק שפה יש לו 8 ג'יגה רם לעומת ה-6 שנמצאים בקווסט 2. עכשיו, חומרה כזאת דורשת הרבה אנרגיה מהסוללה של המכשיר, אבל בכל זאת, זמן המשחק בפיקו די סטנדרטי ביחס למתחרים. בתוך הרצועה של המכשיר נמצאת סוללה בחוזק 5300 מילי אמפר, ולפי בדיקות שלי, היא נותנת לפיקו בין 2.5 ל-3 שעות משחק, שזה בהחלט מספיק לרוב האנשים. אני אישית לרוב מעל 4 שעות כל יום ב-VR, אבל בטן היד עושה את העבודה. ועכשיו, שעברנו על כל מה שנמצא בפנים, הגיע הזמן לקפוץ בחזרה החוצה. בצדדי הפיקו אתם תמצאו כפתור הדלקה וכיבוי, וחיבור טייפ-C להטענה. בתוך הרצועה יש לכם רמקולים שמשדרים את הסאונד לכיוון האוזניים שלכם, אז לא יהיה לכם צורך באוזניות. אבל גם אם במקרה כן תרצו אוזניות, אז זה קצת בעייתי. לפיקו אין חיבור אוזניות. אם תרצו לחבר אוזניות, תאלצו לקנות מתאם לטייפ-C, אבל אז לא תוכלו להטעין את המשקף בזמן המשחק.
למכשיר כן יש תמיכה בבלוטוס, אז תוכלו להשתמש באוזניות בלוטוס כמובן, אבל למשחקים בהם אתם צריכים לשמוע את הסאונד בצורה מדויקת ביותר, כמו משחקי קצב לדוגמה, זה יהיה בעייתי בגלל הדיליי הקטן שיש בסאונד בחיבור בלוטוס. אבל בסופו של דבר, לדעתי הסאונד מהרמקולים הרגילים של הפיקו מספיק טוב, ואני אישית לא הרגשתי שום צורך להיות עם אוזניות. מלמטה, יש לכם מיקרופון שבנוי כבר לתוך המשקף, ובעיקרון כל הסרטון הזה מוקלט בעזרת המיקרופון הזה, אבל בגלל שבעריכה אני כנראה אשים טיפה פילטרים. הנה 10 שניות של דיבור ללא שום פילטרים. דיבור בלי פילטרים ל10 שניות. אם אתם כבר כאן, למה שלא תלכו לכפתור האדום ותירשמו לערוץ? זה מאוד יעזור לי, וכן, לדעתי הוא בהחלט נשמע מעולה. ואני רוב הזמן שלי ב-VR צ'אט, אז יוצא לי המון לדבר עם אנשים דרך VR. ונראה שהמיקרופון בהחלט עושה את העבודה בצורה מאוד טובה. ועכשיו, הגיע הזמן לחזור ולדבר קצת על השלטים של הפיקו 4. בנושא הזה, פיקו החליטו לקחת צעד חכם, ולשנות את מיקום טבעות האיתור מהמיקום הסטנדרטי. במקום שהטבעת תהיה בקצה השלט מעל היד, הטבעת עוברת מסביב ליד, ובזכות זה יש לכם את האפשרות לקרב את הידיים יותר אחת לשנייה בלי שהטבעות יפריעו. ולפחות מהחוויה האישית שלי עם השלטים בשבועות האחרונים, האיתור שלהם מרגיש ממש חלק ומדויק, וכמעט בכלל לא יצא לי לחוות שהם איבדו את האיתור. בזכות המיקום של הטבעות, אפילו כאשר הצמדתי את השלטים לפיקו, הם עדיין לא איבדו את האיתור והמשיכו לעבוד בצורה מושלמת. על השלטים עצמם, אתם תמצאו סידור די נורמלי של כפתורים, ג'ויסטיק אחד בכל שלט, 2 כפתורים בכל שלט, וכמובן כפתור בית. אבל בפיקו יש לכם גם כפתור נוסף על השלט, שמיועד במיוחד ללקיחת תמונות מסך וסרטונים. אמנם לא לכולם זה ממש ישנה משהו, אבל ליוצרי תוכן כמוני, ובכללי אנשים שאוהבים לשתף את החוויות שלהם ב-VR, זה פיצ'ר ממש מעולה ונוח. ועכשיו, הגענו לנושא האחרון לפני הדעה הסופית שלי, וזה מערכת ההפעלה של הפיקו ואיך היא לעומת המתחרים. עד עכשיו, מבחינת חומרה, לפיקו היה יתרונות רבים על כל המתחרים במחירים האלה, שבאמת שמים אותו בדרגה שונה, אבל מבחינת התוכנה, הוא לוקה בחסר. כמובן שגם פה יש לו יתרונות. בתוכנה של הפיקו הכל נוח, מובן וקל לניווט. האיתור ידיים עובד מעולה וממשיך להשתפר לאט לאט עם עדכונים, ואפילו יש לכם את האפשרות להוריד ישירות מהמשקף כל אפליקציית אנדרואיד שאתם רוצים, בלי צורך בהעלאה צדדית ודברים כאלה. אתם יכולים להוריד דיסקורד, טוויטר ואפילו משחקים כמו גנשין אימפקט לדוגמה, והכל יעבוד כמו על כל מכשיר אנדרואיד רגיל, וזה בהחלט נהדר שאפליקציות רגילות נתמכות בצורה כל כך פתוחה. ולדעתי הם עשו עבודה מעולה בלגרום למערכת ההפעלה של הפיקו להיות נוחה לשימוש, ולהרגיש מספיק טובה ומיוחדת בפני עצמה, ולא סתם עוד העתק קווסט 2. אבל עדיין, זה לא מרגיש מושלם כמו מערכת ההפעלה של מטה. ובסך הכל, לפיקו גם יש עדיין הרבה פחות ניסיון בזה מאשר מטה, אז זה לא יותר מדי מפתיע. אבל נראה שהם לאט לאט לומדים ומשפרים זאת בעזרת עדכוני תוכנה. ועכשיו, למה שלדעתי הוא דיל ברייקר מאוד גדול לרוב האנשים שמתכוונים להשתמש בפיקו, בתור מכשיר עצמאי ולא מחובר למחשב, וזאת ספריית המשחקים של הפיקו. בהחלט יש להם משחקים מכובדים, כמו Saint and Sinners ו-Red Matter, אבל זה עדיין לא קרוב למבחר העצום שיש לכם על הקווסט 2. רוב משחקי ה-VR הפופולריים ביותר, כמו Population 1, Beat Saber, ואפילו VR Chat, לא נמצאים בכלל על הפיקו 4, ובגלל החוסר הזה בתוכן כל כך חשוב, לצערי אין באפשרותי להמליץ על הפיקו 4 לאנשים שרוצים להשתמש בו בתור קונסולת ה-VR הראשית שלהם. ולמרות שהפיקו יותר טוב מהקווסט, כמעט בכל בחינה מהצד של החומרה, מבחינת חוויית המשתמש והתוכן שיש לכם גישה אליו במכשיר, הקווסט 2 זאת כנראה האפשרות הטובה ביותר בשבילכם, ובנוסף לזה זול יותר ב$100. אבל יש גם דרך לפתור את הבעיה הזאת. אמנם זה יקר וזה לא מתאים לכולם, אבל אם יש לכם מחשב גיימינג טוב, יש לכם אפשרות לפתוח פוטנציאל ענק שנמצא בפיקו 4. לפיקו יש את האפשרות להתחבר למחשב בעזרת כבל או בצורה אלחוטית, וזה יאפשר לכם לשחק בכל אלפי משחקי ה-VR שקיימים בסטים. ופה באמת יש לכם אין סוף תוכן והמון מה לעשות. אבל כמובן, זה לא דבר חדש.
גם הקווסט 2 יכול להתחבר למחשב באותה צורה, ועם התוכנה הרשמית של פיקו לחיבור המשקף למחשב, באמת כמעט ואין הבדל מהקווסט 2. אבל בעזרת תוכנה מדהימה בשם וירטואל דסקטופ, תוכלו להתחבר אלחוטית למחשב בעזרת האינטרנט, עם הרבה יותר אפשרויות לשליטה בהגדרות השידור, ואם יש לכם מחשב מספיק טוב וראוטר מספיק טוב, אתם תוכלו להפעיל אפשרות בשם Godlike, וזה מנצל בצורה מושלמת את העדשות המדהימות והמסך הטוב של הפיקו 4, ופה באמת כבר מגיע לרמה שונה לגמרי מהקווסט 2. הכל נראה כל כך חד וחלק. זה ממש הרגיש עבורי כמו לפתוח את העיניים שוב בפעם הראשונה במציאות מדומה. כאילו, ברצינות, אני ישבתי במשך 20 דקות, ופשוט בהיתי במדרגות אקראיות במשחק. וכן, לקהל האנשים של הקווסט, שלרוב אין להם מחשב טוב, אין מה לעשות. הקווסט 2 עדיין מנצח, אבל אם יש לכם מחשב טוב, ואתם לא אוהבים להסתבך בכבלים, ואתם רוצים פשוט VR טוב ונוח, שתוכלו לחבר למחשב בצורה אלחוטית, כרגע לפחות, הפיקו 4 זה בהחלט המכשיר המושלם בשבילכם. ועכשיו, כמובן, איך אפשר לסיים בלי אבל אחד אחרון? אם אתם לא ממהרים, עדיף שלא תקנו שום דבר כרגע. גם לא קווסט 2 וגם לא פיקו 4. ב-27 לספטמבר עומד להתרחש אירוע מטה קונקט, ובו נקבל את כל הפרטים על המטה קווסט 3 החדש, וכנראה שהוא יצא בתחילת אוקטובר. אז אם זה לא דחוף, תחכו. זאת ההמלצה הטובה ביותר שיש ביכולתי לתת לכם. וכן, זה הכל היום. אז אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לתת לייק, ואם אתם רוצים לעזור לי להתקדם, ובנוסף לזה לקבל עדכון כאשר עולה סרטון חדש, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור האדום. תודה שצפיתם, ואנחנו נתראה במציאות מדומה. מעניין מאוד.